איזה חכם הקנה כזה? נניח, אתה מרגיש לא בנוח, למה? לא, אבל זה לא מדויק, כי גם הדברים שעשיתי, זה עובדה, לא... כל הכבוד שהצלחת לעשות משהו. נכון. עשיתי יום. אז אתה מרגיש לא בנוח, לא לך כל הכבוד. אז זה כאילו משהו שיכול לזה, כן מגיע לי. כן, אז נגיד שהצלחת לעשות משהו לך, כל הכבוד, כל הכבוד, איך עשית, כל הכבוד, אתה מרגיש, אתה אומר שאתה מרגיש לא בנוח, למה? אני כאילו, כי זה עושה לי טוב, אני מעדיף לקבל טוב מהדבר עצמו, אולי, יכול להיות. תראה, כשמשפחים אותך אתה מרגיש רע. נכון, יכול להיות שאני מרגיש. למה אתה מרגיש רע? יכולות להיות הרבה סיבות, אבל מה שאני בעצם מנסה לומר, שזה לא בהכרח סותר את זה שאתה רוצה לקבל כבוד. תראה, יכול להיות שכשמשבחים אותך, אתה מרגיש רע, כי אתה מרגיש שכשנותנים לך כבוד, זה הורס לך את הנפש, נניח. ואז, כשמקללים אותך, אתה גם מרגיש רע, כי אתה לא מקבל כבוד. מה זה בעצם אומר? שאתה לא שלם עם עצמך, אתה גם רוצה לקבל כבוד, אתה גם לא רוצה לקבל כבוד, אוקיי? רגע, שמכבדים אותי. כן, שמכבדים אותך, שמבזלים בך ואתה כועס. וברור למה, כי אתה רוצה לקבל כבוד, אתה רוצה שיכבדו אותך. וואלה. כדי לאהוב את עצמך, כדי להעריך את עצמך. וואלה. עכשיו, כשמזלזלים בך, סליחה, כשמכבדים אותך, אתה גם נשרע מזה. למה? אז אופציה אחת אפשר להגיד, למה אתה מרגיש רע מזה? כי אתה לא רוצה לקבל כבוד, אתה לא שלם עם זה שאתה מקבל כבוד, כי אתה לדוגמה רוצה לאהוב את עצמך מבפנים ולא מבחוץ. נגיד, בעצם כשנותנים לך כבוד, בעצם זה גורם לך להרגיש רע מהיבט מסוים. אתה גם שמח שאמרו לך את זה, אבל אתה גם רע לך מזה שאמרו לך את זה, למה זה גורם לך להרגיש רע ממשהו. איזה רע זה גורם לך להרגיש שאומרים עליך כל הכבוד שהצלחת? אני יכול עכשיו להשני דברים. הרבה דברים, הרבה סיבות. אבל אני, מה שאני חושב, אני אומר, יכול להיות להגיד שזה כאילו גם גימוד. יכול להיות שלא כיבדו אותך מספיק. כאילו זה מה, אתה חושב שאני כאילו מייחס לזה, זה מה שאני כאילו? אני שווה את זה? כאילו הערך העצמי שלי יותר גבוה ממה שאתה אומר לי. נכון, לא כיבדת אותי מספיק. כן. זאת אומרת ששניהם נובעים מתוך רוצה כבוד בעצם. כן. נכון. עכשיו יכול להיות עוד דבר שאתה בעצם מתבייש בזה שאתה רוצה כבוד. כי אם בעצם משבחים אותך, אתה כאילו מרגיש לא נעים, כאילו מה, אני כזה מסכן שאני צריך ששבחו אותי? אבל לא שאתה לא רוצה את הכבוד, היית רוצה אותו, אבל לא נעים לך אם זה שאתה רוצה אותו. גם זה יכול להיות. למה לא נעים לי? כי אתה מבין מה המשמעות של זה, שאם אתה רוצה כבוד, זה אומר שאתה מסכן, כאילו שאתה תלוי במה שאומרים עליך. יכול להיות שהכבוד זה כאילו סוג סוג של תשלום. אז אתה עושה כי אתה רוצה, מה זה אומרים לך תודה. אתה אומר, רגע, אבל עשיתי את זה בשבילי, לא בשביל התודה. אבל למה זה מפריע לי, כאילו? אני עשיתי את זה בשבילי לבי. מפריע לך אולי כי אתה רוצה את זה. בגלל שאתה רוצה את זה, זה מפריע לך. מפריע לך שאתה רוצה את זה. אם לא היית רוצה שיכבדו אותך, במובן של, לא שאתה רוצה, תקשיב, אם לא היית רוצה שיכבדו אותך, לא במובן של אני רוצה שלא יכבדו אותי, אלא במובן של לא אכפת לי אם מכבדים אותי או לא. אז לא אכפת לך שכיבדו אותך. אבל יכול להיות שאתה רוצה שיכבדו אותך, ובגלל זה לא נעים לך כשמכבדים אותך, כי זה כאילו מראה לך שאתה רוצה שיכבדו אותך. אני לא מרוצה מזה שאני רוצה שיכבדו אותי. גם זאת אופציה, אני לא אומר מה האמת. האמת היא, אני אתן לך אופציות, אתן לך אופציות. יכול להיות שאתה רוצה שיכבדו אותך, ולכן רע לך כשמכבדים אותך, כי אתה לא שלם מזה שאתה רוצה שיכבדו אותך. עכשיו, על האופציה ש... אתה כאילו מתבייש בפני עצמך, אתה מבין את הכוונה? כן, כן. עכשיו, לדוגמה, עכשיו יש עוד שיקולים. נגיד לדוגמה, יש עוד שיקולים. אם לא משבחים אותי, אז למה אני מתבייש נגיד? מה? למה זה לא גורם לי לבושה שלא אומרים כלום? גם, כי יש לי את זה עליהם. עוד פעם? אני אומר, נגיד, אני עושה משהו. כי שמה אתה פחות מרגיש שאתה רוצה שיכבדו אותך. מציף לי כאילו... אתה רוצה שיכבדו אותך? כן.
מה, אני... אתה שלם בזה שאתה רוצה שיכבדו לך? לא, אני כאילו, אתה מדבר גם... באופן כללי, אתה רוצה שיכבדו אותך? רצונו של אדם זה כבודו. רצונו של אדם זה כבודו? רצונו של אדם זה כבודו, אם אתה רוצה לכבד מישהו, תעשה את רצונו, נכון? נכון. אם אתה לא עושה את רצונו, אתה לא מכבד אותו, נכון? נכון. אתה רוצה שהמציאות תהיה כרצונך? אתה רוצה שהמציאות תכבד אותך? או שאתה אומר לא אכפת לך שהמציאות מזלזלת בך, אתה רוצה משהו, המציאות עושה אותו. אתה רוצה שיכבדו אותך, כי אם לא אכפת לך, אתה אומר לא, אני לא רוצה שיכבדו אותי. אז מה אכפת לך אם המציאות מכבדת את רצונך או לא? המציאות יכולה לא לכבד את רצונך. אז זה קשור... זאת אומרת שאתה רוצה כבוד, זה מה שאני מנסה לומר. הבנתי. כל אחד רוצה כבוד. מההיבט שהוא רוצה שהמציאות יהיה כרצונו, זה נקרא רוצה כבוד, שהמציאות תכבד אותי. אלא מה? שגם לא נעים לך שאתה רוצה כבוד, כי זה כאילו מראה שאתה לא משהו. כאילו, מה זה אני רוצה כבוד? אני רוצה שיגידו לי שאני אלוהים. אתה לא מתבייש כאילו? מה יש לך רגשי נחיתות? מה שכחת שאתה אלוהים? רבי נחמן אומר, מי שרוצה כבוד, הוא טיפש. ככל שיש לך יותר שכל, ככה אתה רוצה יותר כבוד. הוא טיפש ככל שיש לך שכל, אתה רוצה יותר כבוד. ככל שיש לך פחות שכל, ככה אתה רוצה יותר כבוד. ככה אתה רוצה יותר כבוד. למה? כי מה זה כבוד? כבוד זה רגשי נחיתות. למה יש לך רגשי נחיתות? כי אין לך שכל. אם יש לך שכל, למה אתה צריך שיכבדו אותך? אתה מעריך את עצמך בכל מקרה. מה ייתן לך ומה אוסיף לך שג'וק יגיד לך שאתה מלך? זה ג'וק. מה אתה, מה הסיפור? מה אכפת לך בכלל? אתה מבין מה אני אומר? כן, אבל... אבל לא רק הג'וקים, לא מדבר על ג'וקים. טוב, יש לך עודף גאווה. כולם ג'וקים, גם אתה ג'וק בסך הכל. סתם, בוא תקשיב עוד פעם, תקשיב. מה שאני מנסה לומר זה שלך יש במוח רגשות מעורבים ביחס לרצות כבוד ולקבל כבוד. עכשיו, ברגע שמכבדים אותך, זה מעורר אצלך את ההזדהות עם הרצון לקבל כבוד. שיש בזה עוד חסרון עוד דרך אגב. שברגע שאתה מקבל כבוד, אתה כאילו אומר לעצמך, אני מפסיד. כאילו מנסים לסמם אותך ולסמא את עיניך במובן של אתה שווה בגלל ש... נגיד שלך, כל הכבוד שעשית, אמרה מצליחה, אתה טוב בגלל ש... אז בעצם גם מבזים אותך, כי אומרים לך, ואם לא היית עושה, היית לא שווה. אוהבים אותך רק כי. אז אתה כועס, אתה אומר, מה, כאילו בתת מודע שלך אתה כועס, אתה אומר, מה הוא משבח אותי, מה? אם לא הייתי מצליח, הוא היה מבזה אותי, אם לא הייתי מצליח, הוא לא משבח אותי. מי זה כוונה? כן, כן. יפה. אז מההיבטים האלה, רע לך שאתה מקבל כבוד, זה כל הסיפור. עכשיו... מה שזה אומר בפועל, זה שיש המון היבטים לקבלת כבוד, המון היבטים. וגם ההיבט שאתה אמרת, שלפעמים שנותנים לך כבוד, זה לא מספיק כבוד. עכשיו, אם לא אכפת לי באמת. אם לא אכפת לך באמת, לא היית שומע שנתנו לך כבוד. מה זאת אומרת? אם לא היה, מה זאת אומרת? לא אכפת, במובן של באמת לא אכפת לך מה אומרים עליך? כן. אז מישהו אומר מילה בסינית, זה מפריע לך? מישהו אומר לך כל הכבוד, זה גם לא מפריע לך, כי זה לא אומר לך כלום. אין לך שום יכולת להבין מה הוא אמר. רק מבחינתך, אתה לא מצליח לתפוס את המשמעות של הדבר. הוא אמר מילה. מה זה אומר? אומר מה שזה אומר, אבל זה לא, אין לזה משמעות רגשית עבורך. אתה מבין אותי? אבל אתה מודע לזה, או שלא מודע לזה. אם אני לוקח בתוכך את הרצון לקבל כבוד, ועושה שאט-דאון. עכשיו, זאת אומרת שאתה לא יכול לרצות לקבל כבוד, אתה לא יכול לקבל כבוד, אתה לא יכול לתת כבוד, אי אפשר לקחת לך את הכבוד. המילה כבוד אין לה משמעות עבורך. אז אם מישהו אומר, אני מכבד אותך, אתה לא מבין מה הוא אמר. מה זה אומר? אם מישהו אומר, אני מזלזל לך... מה, אתה מתכוון להגיד הכרות רגשית? הכרות, מה? הכרות. כן, רגשית. כן, אם נגיד... כאילו אתה הכר מהרגש הזה, אתה מתכוון? כן, כן, לא, אי אפשר, אבל אני נניח, אתה שאלת... בתיאוריה. אתה שאלת, אם ב-100% לא היית רוצה לקבל כבוד?
במובן שלא משנה לך, לא שאתה רוצה לא לקבל, אם זה לא משנה לך, אז אתה לא מבין מה הוא אמר בכלל. אם מישהו יגיד לך, אני, אם מישהו יגיד לך... כל עוד אני מבין את זה, אפילו ברמת הבנה נושאים, זה אומר שאני כן דורך יש כבוד? כן. אם מישהו אומר לך, אני מכבד אותך, אתה מבין מה זה אומר? כרגע אתה מבין מה הוא אמר? כן. אם מישהו אומר לך, אני מזלזל בך, אתה מבין מה זה אומר? כן. אם מישהו אומר, אני לא מכבד אותך, אתה מבין מה זה אומר? אבל אם מישהו אומר, אני שולחן אותך, אתה מבין מה זה אומר? אם מישהו אומר לך, אני תרנגול אותך, אתה מבין מה הוא רצה? אתה מבין מה זה אומר? אתה מבין מה הוא בא לומר? אתה לא מבין מה הוא אמר, אבל לא מבין מה זה אומר. אני מבין מה זה תרנגול, לא מבין מה זה אומר, אבל מה זה המילה הזאת? או אני ציף ציף אותך, מה זה אומר? מה? מה זה אומר? אז מה זה אומר למה אתה אומר לי? זה אומר. זה אומר שאתה מה? כדי להשתחרר כאילו אתה צריך כמו לא במודעות הזאת שאני קיים בה? אין, כן, יפה. כאילו אני תעבור עקר רגשית... אין אפשרות. אתה קיים, אתה תמיד רוצה שגם יכבדו אותך ותמיד רוצה שגם לא יכבדו אותך. זה האמת. ואין בלתה. אבל זה סוג של תסביך. נכון, אמרת, וזאת האמת ואין בלתה, ואם לא מתאים לך, תצמד לאמת המוחלטת ולא תבדיל ולא יש שאלה. רבי נחמן אמר פעם... יש לו שאלה, מה שם כן אתה... האמת המוחלטת, אתה לא מבדיל בין יש לאין, ואז אין הבדיל בין יש כבוד לאין כבוד, ואז אין שאלה אם יש כבוד או אין כבוד. כן. משהו. עכשיו תקשיב, רבי נחמן אמר פעם, הכבוד זה סכנה גדולה. הכבוד הוא סכנת נפשות. אם נותנים לך כבוד, ואתה לא יודע לקבל, ואתה לא יודע לקבל את הכבוד נכון, אתה בעצם מסכן את עצמך. אם נגיד אומרים לך, תחזיק פצצה ביד, ואתה לא יודע איך להחזיק אותה, אתה בעצם מסכן את עצמך. זה כמו להחזיק חומר נפץ ביד, בעיניים חשופות, או חומר רעיל, שיכול לגרום לך נזקים בלתי הפיכים. אתה מבין את הדימוי. עכשיו רבי נחמן אומר שגם כבוד זה מאוד מסוכן לקבל כבוד. ואתה צריך שיהיה לך יכולת לדעת איך לקבל את הכבוד בלי שהוא יפגע בך. עכשיו רבי נחמן אומר יותר מזה, שאם אתה רוצה לחסל מישהו, אתה צריך לתת לו כבוד. והכבוד יחסל אותו לבד. ואם אתה רוצה לגרום למישהו להרגיש רע, תתחיל לכבד אותו. תתחיל לשבח אותו, לכבד אותו, זה, הוא טיק טק יומלד. טיק טק. למה? מה השכל שבאת לך? עוד פעם, אם אתה רוצה לגרום למישהו להרגיש רע, יש מישהו שאתה שונא אותו, אתה אומר, אני רוצה שהוא יתחיל להרגיש רע, תתחיל לפרגן לו, לשבח אותו, להגיד לו כמה הוא מוצלח, כמה הוא מוכשר, כמה מגיע לו כבוד, כמה צריך, זה, הוא טיק טק יהיה לו רע. למה? מה זה כבוד? כבוד זה להזדהות עם ישות מסוימת, להגיד שהיא יותר טובה מאחרים. עכשיו, למה הכבוד מסוכן? כי אם אתה תתחיל לחשוב שאתה משהו, יש יותר סיכוי שתיפגע. כי יש, זה מגדיל את הסיכוי לכך שהמציאות היא נגד רצונך. אם אתה חי בתחושה שאתה כלום, אז אתה כלום. אבל בסדר, כלום. מה אתה בא בתלונה? אתה כלום, למי תתלונן? כלום, לא מתלונן, שום דבר. כלום, לא מצפה לכלום, לא רוצה כלום, לא יודע. כלום, לא מבין כלום, אני כלום. אבל אם אתה אומר, מה, אני כלום? מה פתאום כלום? אני זה וזה, ותראה מה עשיתי, ומה השקלתי, ומה התאמצתי, ומה פה ומה שם. אתה מרגיש שאתה משהו. אבל אז המציאות, כשהיא לא כרצונך, אתה סובל כפל כפליים. כי אתה אומר, פגעו בכבודי. אתה מבין את הכוונה? כן. לכן רבי נחמן אומר שאתה צריך לדעת איך לקבל כבוד. מה זאת אומרת לדעת איך לקבל כבוד? שאתה צריך, שאתה מקבל את הכבוד, לקשר אותו לשורשו. אם יש לך יותר שכל, אתה לא צריך לקשר אותו לשורשו. אבל אני אסביר לך מה הכוונה לקשר אותו לשורשו. אני אגיד שאני מקבל כבוד, אני לא מקשר אותו לשורשו. מה אני עושה איתו זו שאלה אחרת. אבל מה? יהיה לי זה מעניין. אני יודע שזה מעניין, אבל את השאלה אחרת. בוא נסביר לך מה זה אומר לקשר לשורשו. הכוונה היא, שאם נגיד, אני אסביר לך את הדוגמה. נגיד לדוגמה שאתה שליח של המלך, והמלך שולח אותך לבצע איזה פעולה. אתה עכשיו בא ומחלק אוכל לעניים. את אוכל של מי הבאת? של המלך. המלך אומר לך, קח אוכל, תביא לעניים.
ואתה הבאת עליהם, ואז הם לא יודעים שהמלך הביא לך, הם אומרים לך, כל הכבוד, אדוני המלך, הם כאילו חושבים שאתה המלך, הולכים לשבח אותך. עכשיו, מה זה נקרא לקבל כבוד לא נכון? זה אומר לחשוב שהם מתכוונים אליך. זאת אומרת, אם עכשיו אתה, המלך אומר לך, קח כסף, תחלק אותו. חילקת אותו. עכשיו, הם לא יודעים שאתה רק העבד, הם חושבים שאתה המלך. אומרים לך, אדוני המלך, משתחווים, וזה. עכשיו, אם אתה תקבל את הכבוד לא נכון, מה זה יגרום, מה זה אומר? שאתה בעצם תחשוב שמשבחים אותך. אתה תיקח את הקרדיט על הפעולה. ואז אתה תתחיל להיות לך רגשי גאווה וגדלות. ואז אתה יכול להיפגע. ממה להיפגע? שאם פתאום אתה לא באמת מלך הרי. אתה יודע, אתה רק מעמיד פנים שאתה מלך, או רק נדמה לך שאתה מלך. כי אם שיבחו אותך, אז פתאום אמר, אם משבחים אותי, כנראה שאני מלך. אבל אתה לא באמת מלך. אז מה יקרה? תתחיל לחשוב שאתה מלך, ואז פתאום מישהו יקלל אותך, תגיד, רגע, אבל אתה קלל את המלך, ואז שכחת שאתה בכלל עבד. או פתאום יקרה משהו נגד רצונך, אתה פתאום, אתה מתישהו תגלה שאתה לא באמת מלך, ואז אתה תסבול כפל כפליים, כי חשבת שאתה מלך, למרות שאתה רק עבד. לעומת זאת, מה זה נקרא לקשר את הכבוד לשורשו? מה זה נקרא לקבל כבוד נכון? זה אומר שכשהם משבחים אותך, כל הכבוד לך, אדוני המלך, תודה רבה, זה. אתה צריך בלב שלך לזכור שהם לא משבחים אותך. הם משבחים את המלך, אתה רק כעת ביד הסופר. זה הכל. ואז אתה זוכר את מקומך, אתה יודע את מקומך. אז אף אחד לא יכול לפגוע בך. זאת אומרת, אם יפטרו אותך, אם יגידו לך, תעשה משהו, המלך האמיתי יגיד לך, תעשה משהו. אתה לא אומר, רגע, אני מלך. מה מלך? איזה מלך אתה? מה, אתה עבד בכלל? אתה מבין? אז זה הכוונה לקבל את הכבוד נכון. זה נקרא לקשר את הכבוד לשורשו. זאת אומרת, שכמישהו משבח אותך על משהו, אל תיקח קרדיט, תמיד תזכור שהקרדיט הוא של המציאות, שהיא נתנה לך את הכוח לעשות את מה שעשית ואת השכל ואת גבול לעשות מה שעשית. הבנת את הכוונה? עכשיו, אם אתה רוצה לפגוע במישהו, תכבד אותו. נגיד לדוגמה, הילד שלך. אם אתה רוצה לגרום לו להרגיש לך, אז תתחיל לשבח אותו. כל פעם שהוא עושה משהו, תגיד לו כל הכבוד, איך הצלחת, תפרקן לו, תעודד אותו, זה ככה טיק טק אתה הורס לו את החיים. אבל אני יודע. נגיד שהילד שלך מצליח, נגיד שהילד שלך מצליח במשהו, ישר תתחיל לשבח אותו, לפרגן לו, פרגון חיובי, הכל טיק טק. עכשיו מצד שני, רגע, מצד שני, אני רוצה להגיד גם את ההפך, עכשיו לבוא מישהו ויגיד טוב, אז כל פעם שנעשה הפוך, כל פעם שהילד הצליח, נרזה אותו, נשפיל אותו, זה גם לא נכון. כי גם לבזות מישהו, אתה גם פוגע בו, למה? כי לבזות אותו, זה בעצם לגרום לו לחשוב שהוא היה צריך לקבל כבוד מלכתחילה. כי אם הוא לא היה צריך לקבל כבוד, אז בשביל מה, אז אין משמעות ללבזות אותו. זאת אומרת, נגיד ילד, נגיד שיש לו מחשבה, שהוא לא, נגיד הוא נכשל, הוא בסדר, רציתי, לא רציתי, כן רציתי, אין לו הרבה משמעות לדבר. עכשיו, אתה יכול, עכשיו אם אתה מכבד אותו, זה גורם לו לאחז במחשבה שאומרת שהוא חייב להצליח. אבל גם אם אתה מבזה אותו, גם אז זה גורם לו לאחז במחשבה שאומרת שהוא חייב להצליח. מה לעשות? מי אמר שצריך לעשות? תראה, מה לעשות? זה להגיד את האמת, להגיד לו את האמת. זה לא יודע. אם היית אדם בוגר ונכשלת, מה לעשות? מה האמת? זה גם משנה, גם לא משנה לעשות האמת. האמת זה הפרספקטיבות. הפרספקטיבות, לתת לו את הזווית שאתה גם טוב איך שאתה בכל מקרה, ובכל מקרה מה שלא תעשה אתה גם רע, כי יש בך חסרונות יחסיים, ובאופן יחסי לזה שרצית להצליח, הצלחת, לא הצלחת. זה יותר מבין פלפל. אז אתה יודע להסביר את זה בצורה נכונה. דוגמה. כלום, אל תעשה, בפשיטות, בפשיטות, אל תיצור דרמה איפה שלא צריך ליצור דרמה. זאת אומרת, כשאתה משבח את הילד, אל תעביר לו רק מסרים מסוימים, תעביר לו גם את המסרים המנוגדים, את המסרים של האין הבדל. כשאתה משבח מישהו, ילד, אתה בעצם מכניס לו יש הבדל, יש הבדל, יש הבדל, זה משנה, זה משנה, זה משנה, יש הבדל, יש הבדל, אתה טוב רק אם, אתה טוב רק אם, אתה טוב רק אם, אתה טוב בגלל, אתה טוב בגלל, אני אוהב אותך בגלל שם, אני אוהב אותך בגלל שם, אתה בגלל שם. אבל תעביר לו גם מסרים הפוכים. זה לא משנה, זה לא משנה, הכל טוב, הכל שווה ערך, הכל רע בכל מקרה. תעביר לו את שני השיטות, אתה מבין את הכוונה? לא רק, אני בכל מקרה מקבל אותך איך שאתה, או דברים שיותר שלהם, הקפה יותר גדולה, לא להיחס בצורה מסוימת.
לא לדחוף על המוח רק את הפרספקטיבה של הרק יש הבדל. אבל יש, יש, אני שאלתי אותך זה פעם גם, יש תפיסות מסוימות, חוגים רחבים, אני יודע, בעיקר בנושא של, גם חינוך ילדים, אבל בעיקר בנושא של ייעוץ וזוגיות, ש... שכאילו מושתת על כל הנושא הזה של הפרגון. אבל שם זה משהו אחר. למה? זה מה שאתה אומר לי, אל ת... ילד, אתה כאילו צריך לחנך אותו עכשיו. אדם בוגר, אתה לא צריך לחנך אותו. אדם בוגר הוא כבר חלק מהמשחק, הוא מראש יודע שהוא הולך לרמוד את עצמו ושהוא הולך לשלם על זה אחר כך בכל מקרה. תמיד ההבדל? כן. ילד, כרגע אתה מחנך אותו. אז אל תדחוף לו רק צד אחד של המטבע, תן לו שני הצדדים. אבל אדם מבוגר, הוא כבר יודע שבכל מקרה משנה כמה שאתה תאהב, זה תמיד בשביל אינטרס, תמיד. והוא יודע שבכל מקרה גם הוא לא אוהב את עצמו בכל, בלי תנאים. והוא יודע שבכל מקרה גם אתה לא אוהב את עצמך בלי תנאים בעולם היחסי שלנו. ולכן שם זה בכלל סוג של משחק. כי מלכתחילה אתה חווה את הנפרדות כמשחק, את ההגדרות כמשחק, לא כמשהו מוחלט. אבל ילד לא מבין את הפרספקטיבה של המשחק. כאילו אדם בוגר יש לו את, את הערך העצמי שלו בפני עצמו. זאת אומרת, הוא כאילו אמור לא אוהב את עצמו בכל מקרה. אז שמה תפרגן או מה שזה לא יהיה, זה לא דופק את העניין. ולעומת זאת ילד, אין לו עדיין את הערך העצמי שלו בפני עצמו. אין לו עדיין את המחשבה שאומרת, אני אוהב את עצמי בכל מקרה, או לא משנה לי מה קורה, או מה שקורה קורה. אין לו את זה, יש לו רק את ה... אין לו עדיין כלום. אז אם אתה דוחף לו מחשבה אחת, צריך לשים לב שהוא גם זוכר, איכשהו זה בסדר. תבין את ההבדל? כן. סיכומו של דבר, יש אצלך מחשבות מנוגדות. אתה גם רוצה לקבל כבוד, גם לא רוצה לקבל כבוד, ומכאן נוצר הפרדוקס. עכשיו, כי כישות, הכבוד שאתה מקבל משמר את הישות שלך. כבוד זה בעצם לומר שהישות הזאת יותר טובה משאר הישויות. כי אם אני אמר לך שהישות הזאת אין לה שום יתרון על שום ישות אחרת, אתה בעצם תיעלם מהיבט מסוים. בסדר, מצד אחד הכבוד תפקידו לשמר את הקיום שלך, מצד שני הוא גם מרחיק אותך מהקיום האבסולוטי שלך, המקום שבו אין הבדל. ולכן אתה גם, ומה האמת? שאתה גם רוצה להיות קיים, אתה גם לא רוצה להיות קיים, אתה גם רוצה שהמציאות תהיה כרצונך, ואתה גם מבחינתך מעדיף שהיא לא תהיה כרצונך, כדי שתפסיק להזדהות עם רצונך, ואז הכל יהיה כרצונך. מהיבט מסוים אתה מעדיף שהמציאות תמיד תהיה נגד רצונך, כדי שזה יגרום לך לשנוא את רצונך, ויגרום לך להפסיק להזדהות עם רצונך, כדי שהכל יהיה כרצונך. או כדי ששום דבר לא יהיה נגד רצונך. לא באמת איתך לכזה. מהיבט מסוים אתה רוצה שהכל יהיה כרצונך. מהיבט מסוים לא אכפת לך אם יהיה כרצונך או לא. רגע, הכל כרצונך כמובן דרך נקבל כבוד? כן, זה השורש שלו. כן. מהיבט מסוים אתה רוצה שהכל יהיה כרצונך. מהיבט שני אתה לא אכפת לך. מהיבט שלישי אתה רוצה שיהיה נגד רצונך. זאת אומרת, אתה רוצה שיבזו אותך כדי שיגרמו לך לא לרצות להזדהות עם מי שאתה כדי, כדי שתשנא את הקיום שלך ואז אתה תהיה האחדות או האבסולוטי. מהיבט מסוים אתה בכלל היית רוצה שיהיה לך רק דברים רעים. מהיבט מסוים היית רוצה שיהיה לך רק דברים רעים כדי שלא יהיה שום דבר טוב שיגרום לך לרצות להיות קיים, כדי שלא תהיה קיים אז תוכל להיות קיים באמת, אז תוכל להיות המוחלט. עכשיו יש בעיה נוספת גם בקשר לזה, נגיד, דוגמה, רוצים נגיד לחבר הזכר, אז אתה כאילו, אתה לא, מה שיש איזה סוג של הלקאה לשתי הכיוונים, אם אתה רוצה, רוצה לקבל, אם, נגיד רוצים גם היה, נגיד רוצים לצלם בעיתון, אז סתם, זה, לא, לא, איזה כבוד של הרבנים, אז עכשיו, אז עכשיו, מצד אחד, אם אתה לא רוצה, נגיד, לקבל את הכבוד הזה, נגיד, אז זה גם בעצמו גם כן, אם תקבל את הכבוד, אז גם כן, כאילו אתה,
אתה בכל מקרה יוצא את זה שאתה לוקה מהכבוד. אתה מבין את הבעיה? אלא אם כן, זה לא משנה לך. אבל אתה אומר לי לא משנה לי בכלל מה. מה האמת? שאתה לא יכול להיות שלם ב-100% עם שום דבר, זאת האמת. מה אתה רוצה? מה האמת? שכל החלטה שתחליט יש בחיסרון. זאת האמת. גם חיסרון וגם יתרון. זאת האמת. לא, אבל איך אני יוצא מהתסביך, לא שאני? אתה לא יכול לצאת. אתה רוצה לצאת? רק אמת מוחלטת. אתה לא מאמין לשום מחשבה עד שלא תדע שום דבר. או עד שגם לא תדע שום דבר. תראה, יש אצל הרבנים ביהדות, יש מושג כזה שאסור להתגאות, גאווה, כאילו נגד גאווה, נגד דבר כזה. עכשיו, אז יש רבנים שהם אנשים מאוד צנועים וענבים, במובן ענוותנים, במובן שאם מישהו משבח אותם, אומרים, לא, לא, זה לא ממני, זה לא ממני, אל תשבח אותי, אני לא רוצה שתשבח אותי, אני רוצה, בלי לשבח. עכשיו זה הכל, ממה זה נובע? מגאווה. למה זה נובע מגאווה? יש כאלה שאתה כאילו משבח אותם, אומרים לך, לא, לא, אל תשבח אותי, אני לא רוצה שתשבח אותי. עכשיו זה נובע מגאווה, למה זה נובע מגאווה? כי אם בנם באמת יש לו ענווה, אז מה מפריע לו, מה מפריע לו שמשבחים אותו? הרי מלכתחילה זה בכלל לא מבין שזה היה מדובר עליו. נראה, אם העבד, עכשיו, אם העבד אומרים לו, תודה רבה. אומר לו, לא, לא, אל תשבח אותי, תשבח את המלך. אומרים לו, סליחה, למה חשבת ששיבחו אותך? שיבחו את המלך בכלל, מי דיבר אליך? מה, וכי עלה בדעתך לחשוב שמשבחים אותך? זאת אומרת, אם הבן אדם באמת הייתה לו ענווה, לא היה מפריע לו שמשבחים אותו. עכשיו, למה זה מפריע לו? כי הוא גאוותן. והוא מאוד רוצה ששבחו אותו, ולכן זה משבחים אותו, זה מזכיר לו זה שהוא רוצה ששבחים אותו, ואז הוא מתבייש, ואז הוא אומר, אל תשבח אותי. אבל זה שהוא אומר, אל תשבח אותי, זה לא בגלל שיש לו ענווה, זה בגלל שיש לו גאווה. אבל גם אם משבחים אותו, יש פה בעיה. ולכן, רבי נחמן אמר, שהענווה אמיתית, זה רק כשאתה יכול לשבח את עצמך. ענווה אמיתית זה רק כשאתה יכול לשבח את עצמך, ורבי נחמן אמר אותו, זה רק כשאתה יכול לשבח את עצמך בכך שיש לך ענווה. רק אז זה ענווה אמיתית, שאתה יכול להגיד, לי יש ענווה. אבל מי ימצאנו? לא משנה, אבל מי שלא יכול לשבח את עצמו, כל אחד יכול לשבח את עצמו, אבל מי שלא יכול מול עצמו, אתה יודע, לא מול אחרים, מול אחרים כל אחד יכול לעמוד, להגיד, אני יש לי ענווה, יש לי גאווה, לא משנה. אבל האדם מול עצמו, אם הוא רוצה לבדוק אם יש לו גאווה או ענווה, הוא צריך לשאול את עצמו, האם אני מסוגל לשבח את ה... לתת לעצמי שבחים בלי שיהיה לי רור של גאווה מזה? אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה אומר איזה תמונה יפה, נניח. אתה אומר, הקיר בצבע לבן. אתה יכול להגיד, אני הכי חכם בעולם. שאלה כשאתה אומר את זה, מה אתה מרגיש? האם אתה מרגיש בדיוק מה שאתה מרגיש שאומרים, הנה קיר לבן, או שאתה מרגיש, לא, אני זה וזה וזה. כן. עכשיו, וזה דרגה נמוכה. זה דרגה מאוד נמוכה. בן אדם, שהוא אומר, אני הכי חכם בעולם, והוא מרגיש, כאילו שהוא אומר, הנה קיר לבן, נגיד אומר, הנה קיר לזה קיר לבן. זו תמונה יפה. אני הכי חכם, נגיד, והוא מרגיש אותו דבר. זה מאוד, בן אדם בדרגה מאוד נמוכה. למה דרגה מאוד נמוכה? כי הוא לא מסוגל לקבל כבוד. הוא לא יודע איך לקבל כבוד. הוא לא מסוגל להזדהות עם הכבוד. למה? כי הוא מפחד מהצמצום. כי כבוד זה סכנת נפשות. הוא מפחד להתפוצץ. הוא מפחד מהחוות הצמצום. לכן הוא אוחז באחדות השקרית שאומרת הכל אחד. ואז הוא מדבר על עצמו כאילו מדבר על קיר. זה דרגה נמוכה. זה דרגה של האחדות השקרית. יש דרגה יותר גבוהה של האחדות האמיתית, שבה כשאומרים, הנה קיר לבן, זה לא משנה לך. כשאתה אומר, אני הכי חכם בעולם, זה מאוד משנה לך, ובו זמנית זה כאילו אמרו, הנה קיר לבן. אתה מבין את ההבדל? אם בן אדם,
יש את הדרגה הכי פשוטה, שאומרים, בן אדם אומר, אני חכם, הוא מתגאה. זה הכי נמוך. יש דרגה יותר גבוהה במרכאות או שונה, שבן אדם אומר, אני, הוא יכול לשבח את עצמו, או ששבחו אותו, לא משנה, מבחינתו זה כאילו דיברו על מישהו אחר, לא דיברו עליי, דיברו על מישהו אחר, לא עליי. ו... אבל יש דרגה יותר גבוהה מזו, שזה דובר עליך, ואתה משבח את עצמך כדי להרגיש טוב, אפילו לא רק כדי, אלא לפעמים אתה יכול לשבח את עצמך כדי לגרום לעצמך להרגיש טוב מה ששיבחת את עצמך, שזה כאילו שיא הגאווה או המסכנות, כאילו הוא כל כך מסכן שהוא צריך לשבח את עצמו בשביל להרגיש טוב עם עצמו, ילדך זר ולא פיך, הוא אומר ילדך פיך ולא זר, נגיד, אבל זה מתוך היכולת להיות מלך שמתחפש להיות עבד. כאילו יש מלך ויש עבד, ויש עבד שחושב שהוא מלך, ויש עבד שזוכר שהוא עבד, אבל יש מלך שמתחפש לעבד ומעמיד פנים שהוא רוצה להיות מלך. כאילו הוא לא רק מתחפש לעבד, הוא כל כך מתחפש לעבד שהוא מתחפש לעבד שרוצה להיות מלך. כדי המלך שהתחפש לעבד, הוא לא ירצה לי, הוא לא יבטא יותר מדי שהוא רוצה להיות מלך, כי הוא יודע שהוא המלך. הנה הכוונה שלי. מלך שהתחפש להיות עבד, מחופש, הלך להיות עבד, ועכשיו יהיה תחרות מי רוצה להיות המלך. מי לא יגיע לתחרות? המלך. הוא אומר, אני כבר מלך. למה צריך להגיע לתחרות מי רוצה להיות מלך אם אני כבר מלך? מי הכי ירצה להיות בתחרות מי רוצה להיות מלך? מי שמרגיש שהוא עבד. יש מלך שהוא שם תחפושת כל כך טובה של עבד, שאם עכשיו יש תחרות מי רוצה להיות מלך, הוא הולך ונלחם, אני רוצה להיות מלך, אני רוצה להיות מלך, תוך כדי שהוא זוכר שהוא המלך. כאילו הוא מגלה את העבדות שבו, למרות, כאילו, שיא העבדות, שיא השפלות, שאתה רוצה להיות מלך. כאילו זה שיא הביזוי, כאילו כמה אתה מסכן. ומצד שני, הוא זוכר שהוא המלך. זאת אומרת, זה מלך שיודע שהוא בכבודו בעצמו המלך, והוא מעמיד פנים שהוא עבד שרוצה להיות מלך. לא רק שהוא עבד, הוא לא רק מעמיד פנים שהוא עבד, הוא מעמיד פנים שהוא עבד שרוצה להיות מלך. זאת אומרת, הוא רוצה לקבל כבוד מתוך המקום של רוצה להרגיש שהוא עבד. כדרך לבטא את היכולת שלו להישאר מלך. כי רק מלך יש לו אומץ להיות עבד. אתה מבין את ההבדל? הבן אדם לא רוצה להרגיש רע. עכשיו, כשבן אדם מבקש כבוד, זה גורם לו להרגיש רע. ומי לא מפחד להרגיש רע? מי שמרגיש טוב. זאת אומרת, לפעמים, אני מוסיף את המילה לפעמים, כי זה צמצומים, היבטים, כל מיני סיפורים, אבל לפעמים היכולת של הכוח מתבטאת ביכולת להיכנע. זאת אומרת, מספיק חזק לוותר ולהישאר חזק. זאת אומרת, היכולת של המלך לבטא את מלכותו היא בכך שהוא מצמצם את עצמו. ושיא הצמצום מגיע ברצון לקבל כבוד. כי זה שיא הביזוי. כאילו, כי זה שיא אומללות. רצון לקבל כבוד זה שיא אומללות. כאילו, אין הרבה דברים יותר קשים רוצה לקבל, מאכפת לי מה אומרים עליי. אכפת לך מה אומרים עליך זה אחד הדברים הכי קשים שיש. זה כאילו מסכן, מה אכפת לו מה אומרים עליו? מה זה משנה לך מה אומרים עליך? אבל כאילו מה אכפת לך מה הוא אמר עליך? אתה בריא? מה הוא אמר עליך? מה הוא אמר עליך? מה אכפת לך מה אמר עליך? מה זה משנה לך? ואני אומר שלפעמים המלך מגלה שהוא מגלה מול עצמו, מול העולם, מול נתיניו, מול מי שזה לא יהיה, מגלה את מלכותו, בכך שהוא הופך את עצמו להיות עבד, והוא מבטא את העבדות שלו בכך שהוא מתמרד נגד המלך, ושהוא אומר אני רוצה להיות מלך למרות שהוא כבר מלך. אני בעצם עכשיו הסברתי לך תפיסות למה נברא העולם. תמיד שזה אותו דבר, נכון? אלוהים רצה לגלות מלכותו, המלכותו מתגלה דרך הצמצום, זה על אותו לופ, זה אותו דבר. המלך שהוא האינסוף צמצם את עצמו לתוך הזה, זה אותו מנגנון. אז מצד אחד הוא רוצה להיות מלך, זאת אומרת שלא טוב להם זה שהוא עבד, מצד שני הוא כבר מלך, אז הוא רוצה להישאר עבד. זאת אומרת גם אתה, מצד אחד אתה רוצה לחזור להיות מלך, אז אתה אומר הלוואי שיזרקו אותך כעבד ושלא תחזור להיות מלך.
אתה גם שונא את השתהבת. אתה לא רוצה לקבל כבוד, כי הכבוד גורם לך לאחז בצמצום. מצד שני, אתה מאוד רוצה לקבל כבוד כדי לשמר את חוויית הצמצום. כי ככה אתה מגלה את מלכותך כאלוהים, את מלכותך בצמצום. אתה מצליח לראות איך זה מתחבר העניינים. צמצום, לפני, אחרי, אין, יש. אין סוף צמצום. אין הבדל, יש הבדל. הכבוד הוא בעצם החיזוק של הצמצום. והאין כבוד, האין הבדל, זה האין סוף. אין הבדל, הכל כרצוני, אין אפשר לכבד אותי או לבזות אותי. יש מבין. ולכן הקיום שלך מחייב את זה שתמיד גם תרצה לקבל כבוד כדי לשמר את הקיום שלך, וגם לא תרצה לקבל כבוד. וגם לא ישנה לך, כי באופן אבסולוטי זה לא משנה, וגם יהיה לך תמיד רצון לא לקבל כבוד, כי הכבוד פוגע בך כי הוא משריש בתוכך את הצמצום. אבל נגיד בעני שלי, למה יש לי נטייה יותר... אין לך נטייה, לפעמים יש לך נטייה. לא, אבל בשכל... נתן את התשובה, לפעמים יש לך יותר נטייה כזאת ולפעמים יותר נטייה אחרת. אין לך יותר. בעיה מזה ככה. גם בשכל. תראו לי באיזה תאריך, פעם ככה, פעם ככה. חכה עוד חודש, תחשוב עבוך. לא, אבל מבחינה מחשבתית. נו. אני מעדיף להיות מנוטרל מזה שיחוקו אותי. למה? כי אתה רוצה להיות מלך. שלא אכפת לו מה רואים עליו. נכון? ונגיד סדם. אבל אם לא אכפת לך מה רואים עליך, לא תהיה קיים. כי לא יהיה לך טוב ורע. תבין את זה? תראה. אבל לזה אני לא מודע. אני רוצה שלא יהיה אכפת לי מה רואים עליי. מה השורש של זה? אני רוצה שלא יהיה אכפת לי אם מכבדים אותי. אני רוצה שלא יהיה אכפת לי אם המציאות מכבדת אותי. אני רוצה שלא יהיה אכפת לי אם המציאות כרצוני או לא. אני רוצה שלא יהיה אכפת לי ממה שאני רוצה. אני רוצה שלא יהיה אכפת לי מקיומי. אני רוצה שלא להיות קיים. זה השורש שלו. אז אני לא מודע באמת בין הרצון הפנימי שלי לרצון החיצוני שלי כרגע. אם היית מבין מה יש מאחורי המחשבה שאומרת אני רוצה שלא יהיה אכפת לי אם מכבדים אותי או לא, היית מבין שמבית מסוים אתה גם כן רוצה שיהיה אכפת לך אם מכבדים אותך או לא, כי זה מה שגורם לך להמשיך להיות קיים. אז למה אני כאילו שואף לזה? כי מבית מסוים אתה גם לא רוצה להיות קיים, כי אתה רוצה לחזור להיות כלום או אינסוף או אלוהים או מה שזה לא יהיה. לא, הכוונה שלי, למה במערכת הערכים שלי, אני לא רשום, תגידו את רשום, אפילו לבינים לבין, לא בעיית, בוא נעד בינים, אני לא רשום שיכבדו את האנשים. יש כאלה שרושמים. אבל אתה כן רושם, בפועל. בפועל כן. נו, זה ניקח שאתה רושם, נו, בסדר, אז אתה כאילו כל כך נוחל, שאתה מבקש, אומר, לא, לא, לא רשמתי את זה. אבל ככה אתה חי. אבל אני לא, אני כאילו מתחרט על זה, אני מלא חרט על זה. בסדר, בבוא זמנית אתה אומר, אני מתחרט על זה, אבל תכבד אותי. נכון, נכון. בסדר, בסדר. עכשיו, מה שאני רוצה שתבין מהשיחה הזאת זה עוד משהו, זה לא רק את העניין של הכבוד, שתבין שפעולה בסיסית של אני רוצה שיכבדו אותי, אני לא רוצה שיכבדו אותי, יש לה שורשים. מה המשמעות של הכבוד, ואיך זה קשור לקיום שלך, ואיך זה קשור לסיבה שבגללה נברא העולם? למה נברא העולם? וזאת השאלה. זה כאילו, למה נברא העולם? זה הכל סובב סביב אותו דבר. זאת אומרת, הכל נובע מאותו שורש, מהמקום של האינסוף צמצם את עצמו, וכדי לשמר את עצמו בצמצום בנפרדות, הוא צריך לרצות לקבל כבוד. אבל אז איך אני יוצא מהתסביך הזה? רוצה את זה, לא רוצה את זה? יש רק דרך אחת. אם אתה נצמד לאמת המוחלטת, שזה אומר שאתה לא מאמין לשום מחשבה שאתה לא בטוח בה ב-100%, ותעשה את זה ותראה שלא לך שום תסביך. כן, אבל זה...